אישית לא מוצא את עצמי במצעד, כאילו, אני חושב שהוא לא מייצג אותי, אני לא מרגיש שיש לי, כאילו, על מה לחגוג, כאילו, אני אומר בכנות, אני לא מרגיש שיש לי על מה לחגוג, וזה גם לא האופן שהייתי רוצה לחגוג בו דברים. עצרנו את המצעד ל-10 דקות במחאה על סדר העדיפויות הקהילתי שמעדיף מאבקים של פונדקאות ושוויון בנישואים על מאבקים דחופים יותר כמו שוויון בדיור ובתעסוקה, כמו התמודדות עם סוגיות של אובדנות של בני נוער להטאבים, כמו בריאות ירודה של הרבה אנשים מהקשת הלהטאבית. אנחנו בוחרים להתעסק במאבקים שהם מאבקי שמנת במקום מאבקים שהם מצילי חיים. מה שצריך לעניין נוער זה, כאילו זה שאחוז ההתאבדויות של נוער להטאבי, בייחוד של נוער טרנסג'נדרי, הוא מאוד גבוה. מה שצריך לעניין נוער זה התעללות בבתי ספר. יש בני נוער שהחיים שלהם נמצאים בסכנה, בסכנה תמידית, כאילו. כאשר המדינה דואגת דווקא יותר למקומות כמו מרכז תל אביב, ומשקיעה בקהילה הגאה בתל אביב, אבל לא דואגת בשום צורה לקהילה להטאבית, או להדבפקית שקיימת בדרום תל אביב, ורוב מקלטי הדיור קיימים שם, מכיוון שטרנסיות בזנות נמצאות שם. אני חושב שאת הכסף הזה שמשקיעים במאבק של פונדקאות והמאבק של נישואים גאים בארץ, אז אני חושב שהכסף הזה צריך ויכול ללכת לבני ובנות נוער טרנסג'נדרים, ובכללי כאילו להטאבים, שאין להם מסגרות אחרות, שכאילו, יש מה לעשות עם הכסף הזה, כאילו, יש מה לעשות עם הכסף ששופכים על מסיבות חוף, כאילו. מי שחי בדרום תל אביב הוא בעצם שקוף, שגם הבעיות שלו הן בלתי נראות. כלומר, טרנסית לא יכולה לבוא ולהתלונן במשטרה, מכיוון שהיא יכולה להתקל שם בטרנספוביה. אנחנו כולנו יודעים מהחוויות שלנו כאנשים להטאבים, שאחד הדברים הבסיסיים ביותר בשביל אנשים להטאבים, ובעיקר בשביל אנשים טרנסג'נדרים, זה חופש תנועה, זה היכולת להכיר אחד את השני ולצאת מהמקום המאוד קטן שאנחנו חיים בו, והחופש הזה פשוט לא ניתן לאנשים להטאבים שחיים ברצועת עזה, והמדיניות הזאת היא גם לא הוגנת כלפי להטאבים ישראלים. פינק וושינג זה מדיניות קבועה של משרד החוץ, משרד ההסברה הישראלי, הכוונה היא לצביעה בוורוד של הכיבוש, של הפשעים של הכיבוש, נגד האוכלוסייה הפלסטינית, נגד העם הפלסטיני, ובעצם המאבק שלנו הוא המאבק להסיר את שכבות הוורוד מהפשעים של הכיבוש ולחשוף אותם. אנחנו נאבקות!